ודמויות יהודיות סביב השואה חלק ראשון. היום נדבר על השואה ועל הציונות. לפני השואה התנועה הציונית תופסת תעופה מאוד מאוד גדולה ורבים הצעירים שמתחברים לתנועה הציונית מה שבדרך כלל בא ביחד עם עזיבת עולם התורה, יציאה מבתי המדרש והתחברות לחלוצים הציונים. הדבר הזה מעורר התנגדות עזה בקרב גדולי הרבנים באירופה באותה תקופה שיוצאים נגד הדבר החדש הזה התנועה הציונית שלוקחת את החבר'ה הצעירים והופכת אותם לפורקי עול תורה ומצוות <אחת>, אחת הדמויות המתנגדות לתנועת ציונות הוא רבי ישכר טייכלר. רבי ישכר טייכלר, רב גדול בצ'כס סלובקיה, מתנגד בתוקף לציונות. אבל אז קורה משהו מפתיע, השואה מתחילה ורבי ישכר טייכלר בעצם חושב ואומר, טעיתי, שגיתי, השואה מגיעה אלינו כעונש על זה שלא התחברנו לציונות. במקום לעלות לארץ ישראל, במקום ליישב את הארץ ולהתחבר עם הציונים, נכון, אנחנו יכולים לעשות את זה עם תורה ומצוות ולא חייב לעזוב את התורה ומצוות, אבל במקום להתנגד לתנועה ציונות אם היינו מתחברים אליה היינו יכולים להציל המון המון אנשים מהשואה ולמעשה הוא רואה את השואה כעונש על זה שהעולם החרדי הפנה עורף לעולם הציוני את כל התפיסה שלו הוא כותב בספר מאוד מאוד נפוץ בשם אם הבנים שמחה ספר שנכתב בשנת 1943 ולמעשה רבי ישכר טייכלר נספה אף הוא בשואה כשהוא מאמין שהעולם החרדי טעה דמות שנייה והפוכה לגמרי ברבי ישכר טייכלר הוא רבי יואל טייטלבאום, רבי יואל טייטלבאום הוא האדמו"ר של חסידות סאטמר, חסידות מאוד מאוד קיצונית, חסידות הונגרית שלמעשה תופסת את הדברים אחרת לגמרי, גם הוא מתנגד בחריפות לציונות אבל הוא לא חושב שהוא טעה בזה שהוא התנגד לציונות, להפך הוא רואה את השואה כעונש על התנועה הציונית, הוא אומר שהשואה באה כעונש על כל האנשים שעזבו את הדת בגלל הציונות, על כל האנשים שהתחברו לציונות ובעצם רואה בציונות תנועת מרידה בקדוש ברוך הוא שהם בעצם הולכים נגד שלושת השבועות שכתובות בגמרא שאסור לעלות בחומה ואסור להכיש את הגאולה ולהתגרות באומות העולם. עד יומו האחרון רבי יואל טייטלבום נחשב אחד המנהיגים הכי קיצוניים נגד הציונות הוא בעצמו מצליח להינצל בזכות רכבת קסנר מהשואה ולהימלט לנפשו בזמן שהרבה מהחסידים שלו נשארים למות מאחורה אבל עד יומו האחרון הוא רואה את השואה כעונש של התנועה הציונות ואפילו אומר שהשואה והגרמנים הרגו את ישראל בגוף אבל התנועה הציונית הורגת את היהודים בנפש אלה היו ש... בקצרה שתי תפיסות מנוגדות לגמרי לגבי היחס לשואה מדמויות שחיו בזמן השואה ביחס לציונות. תפיסות הקרוב, עד יום השואה אנחנו נדבר על דמויות שונות ותפיסות יהודיות שונות סביב השואה אז כדאי לעקוב אני אשמח אם תכתבו לי בתגובות על איזה דמויות ירצו שנדבר וכמובן מה חשבתם על התפיסות שהצגנו היום שיהיה לכולנו יום נפלא